לפני שנראה טבלה מעניינת ביותר, וגם מאוד משמעותית, וגם מלמדת שאנחנו קרובים למשיח, כפי שהגמרא אומרת, גמרא בסוטה, עמדו ממתת, דף ממתת עמוד ב', כל זה גמרא מעניינת על הסימנים לפני ביאת המשיח, חלק מהם, חוכמת הסופרים תסרח, מזלזול, בגימטריה, בדילוגים. דרך אגב, הגאון מבין אומר שתסרח, מלשון גם בן איש חי, תסרח לשון התפשט, שדווקא חוכמה של אלה שסופרים את האותיות, דיגולים תסרח, כמו הפרוכת, כן? תסרח הפרוכת. מה תתפשט? כמו שרואים היום, יותר ויותר, דילוגים, וגימטריה, דברים מאוד מעניינים. וירחת, אם עשו, זה ברור, רואים את זה, מסלזלים, ואלה שמדקדקים במצוות, כן, איך שם בצבא אומרים, אתם הבנים הציונים וקרקלים, כן, הירי חטא, מה עשו? והכי חשוב, האמת היא נהדרת. זה מה שקורה היום. מה זה נהדרת? אומרים, המפרשים לא כתוב, ישקחו. אמת היא, פשוט אין עניין של אמת היום, פשוט אין. אין אמת, בונים אמיתות משום דבר, שים סיפורים, ומש, האמת היא נהדרת. הסבר אחר יש, שנדרת הדרים הדרים, שכלומר שכל אחד אומר, אני צודק, האמת איתי. נערים, פני זקנים, ילבינו, בדיוק מה שהיום, זקנים יעמדו פני זקנים, איפה מכבדים היום? זקנים, חכמים, צריכים לעמוד מפני קטנים, בן נבל אב, בת כמה בימה, קלה וחמותה, רואים איזה בפירוש, הווי, איש אנשי ביתו, כן, המשפחה עצמה לפעמים רואים את זה. פני הדור כפני הכלב, פה הסבר ידוע המפורסם של רבי ישראל מסלנטר, פני הדור, המנהיגים של דור, יהיו כמו כלב. מה קורה? שהאדון הולך עם הכלב, שהכלב בהתחלה, הוא בראש, אבל תמיד מסתכל אחורה, לאיפה הולך האדון, כך היום. פה קובעים, רואים את זה בחוש, כל כך היום, פשוט איך שמפלגות, ראשי מפלגות, ממש רואים היום כל כך ברור, שעושים דברים לפי מה שהמון רוצה. המון רוצה חילול שבת, הנה, חילול שבת. המון רוצה ככה וככה, ככה וככה. ממש רואים, הכלבים, המנהיגים, כביכול כן כלבים, הם מסתכלים מה העם רוצה, וככה קובעים את הדברים, בו לפי האמת. ורואים את זה, גבאי, אחרים. בכל זאת, גם מה שקורה במשפחות, הבן לא מתבייש מאביו, והספר הכי חשוב, על מה יש לנו להישען על אבינו שבשמיים? אומר הנשיא בעצם שזה לא כאילו אומרים זה הסוף, זה אחד הסימנים. שם ישראל היא במצב כל כך קשה, שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לו. יתכן מאוד שאנחנו עכשיו ממש במצב, כן, רואים מה שקורה פה מסביב, איראן, חיזבאללה, לא פשוט. בכל זאת, הטבלה מעניינת ביותר, תראו עכשיו, שגם מלמד שאנחנו ממש קרובים לביאת המשיח. כן, מה רואים פה? כבר חיפשתי את הביטוי, היעדר אמת, כבר חיפשתי אותו בספר דברים של ארגון מבין אומר כנגד האלף שלנו, ורואים שזה מופיע בספר דברים, כמה פרקים, והמעניין דרך אגב זה הדילוג השני בכמה פעמים, שזה גם משמעותי. בכל בספר דברים מופיע היעדר אמת, האמת היא נהדרת, כן. המעניין ביותר זה מופיע בדיוק בתקופה שלנו, בצר לך, שרות יש, ומצריך הדברים האלה באחרית הימים, אנחנו באחרית הימים. כן, יש שרות כאלה, שכפי שאמרנו, צריך לקרוא לקדוש ברוך הוא לעזור לנו, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, פשוט לא יאומן. המעניין ביותר זה ביטוי שמופיע פה, וראינו אותו גם בטבלה אחרת, במשיח, לא יומן, מה מופיע פה אותו דבר. מסוס במשיח, מה מסוס יבוא עם המשיח, וינסה, זה בדיוק הביטוי בנביאים, ינסה, ירום, זה כתוב אחר כך, מעניין. אבל מסוס בה, כן, זאת תהיה השמחה של ביאת המשיח. גאון מבין אומר שחודש אדר בעצם מרמז לתקופה הזאת, כן, השמחה. ששון ושמחה, כן, לא יומן, כל שמונה אותיות מופיע פה,
מסוס במשיח נעשה, וממש עם רואים פה ממש היעדר האמת, הטף הזאת היא בתוך המשפט הזה. הנה, מדברים פה הרבה על משפטים, כמה משפטים יש, חקירות, המלצות, הנה, כן, יש חוקים ומשפטים לעשותכם, מעניין שהם פרשים אומרים, לא כתוב לעשות, לעשות אותם, אלא אתכם, כאילו זה בונה אתכם, תדעו לכם, החוקים והמשפטים לעשותכם אתם בארץ, זה התורה שבונה אתכם. ויחד עם זה, הפסוק והכי תאמין, כפי שאמרנו, ממש הפסוקים המתאימים, ועוד פעם, עזרה, ושמרת את חוקיו ומצוותיו, השם לכם מצווה אותך היום, למה ניטב לך? אתם רוצים חיים טובים? הברירה היחידה זה לשמור את המצוות, לא לפגוע בתורה, לא לפגוע בקדושה. ועוד פעם, מה שמאוד מעניין, השנה הזאת בהגבלה, דרך אגב, זה מעניין, תשע"ח, כן? זה הגבלה, זה משמעותי, פסריף סומר, וגם הממשל, ממשל ישראל, כנראה שהוא צריך ללמוד קצת את העניין הזה, לשמור על האמת, על הערכים, וכפי שאמרנו, המעניין ביותר, שכך הרבה הדגשות על שמה ישראל, את החוקים ואת המשפטים, כן, יש משפטים, יש חוקי ותורה, איך להתנהג, ולא כל אחד עושה כפי שנוח לו, היום לצערנו. כן, טבלה מהדין בא, זה מפליאה ביותר, ובאמת, תקווה גדולה שאנחנו קוראים למשיח. ההיעדר האמת היום, שרואים מה שקוראים, החקירות של נתניהו, פשוט, נראה שעושים פה אמיתות, חקירות שנתיים, למצוא שבאמת יש שוחד. טוב, הרבה הרבה מדברים, חדרים מדרים, נהדרת, כל אחד, כל עדר, כל מפלגה, אומר שככה צריך לזה האמת, וזה האמת, פשוט לא יומן. המצב, אבל כפי שאמרנו, עד כשהמצב הזה ראינו, עשינו טבלה אתמול, מדינה מבולבלת, פשוט לא יודעים למי מלמין, אין פה עובדות מוצקות, אין פה ראיות ברורות, באים לפני הזמן, כבר ממהרים לפרסם דברים כדי לפגוע ב... פשוט מי שקצת, קצת מוח בקומקודו רואה שפה דברים נעשים, תחת לחסים, תחת יצרים, תחת נגיעות, רחוק מלהיות האמת. אז האמת, ממש זה הביטוי, היעדר האמת, פה יש לך ממש היעדר האמת, זה לא משקרים דברים, פשוט בונים פה אמיתות שאין להם שום דבר. בכל זאת, מאוד מעניין, הביטוי מוספיע מסוס, מסוס, משיח בא, וינסה, זה אנחנו מחכים, כי רק המשיח להביא לנו שמחה, ובאמת, זה הדרך היחידה, שמירת התורה והמצוות, התורה והקדושה. ואמרנו, לא פלא שהשטן שרואה אוטוטו המשיח כבר בדלת, ולא רוצה לתת לו להיכנס, אז מה הוא עושה? עושה את הכל, לפגוע בתורה, בקדושה, לגייס בחורי שבא, מה ששר הביטחון, שר הביטחון, כן, רוצה לערב בנים ובלות בטנקים, שערים עושים, אבל לעשות הכל כנגד מה שהתורה אומרת, מצב אחד שיוצאים למלחמה, ויש שם הרבה דבר, נו, עכשיו מאחריך, איך נשיח במלחמות בלי הקדוש ברוך הוא? המקרה היחיד אמרנו שראינו בפירוש שישראל ידעו באמת מים ולא התרברבו, אז מלחמת ששת הימים, ידעו את האמת, הכינו את חסידי תל אביב בבית קברות, בגלל שידעו שבאופן טבעי לנצח לא יוכלו, ברוך השם, אז זכו לנס, אבל כשאומרים כוחי ועוצם ידי, קצת צריך כנראה להיזהר, לא הצליחו כך במלחמות מלחמת לבנון, הראשונה, השנייה, יום כיפור, בסוף, אבל בכל זאת, מה שאנחנו רואים פה, זה באמת התקווה הגדולה לדעתי, שתבוא שמחה מסוס, בא עם משיח, וינסה המשיח, ירום, ואז יזכה לשלום ושלווה, וביטחון אמיתי, וגאולה שלמה.